נעלה אם תורידי, שימי את זה, אני אקרא לך. אוקיי, תודה. בבקשה. תפתחי ותסגרי אגרוף בבקשה. בוקר טוב. בוקר טוב. רואה, מה שלומך? בסדר גמור. נורא שהייתה היום בבוקר. כן. רק בוא נזדרז היום, כי אני ב-12 כבר רוצה לא להיות פה. איך אנחנו? דוקטור של כמה סטודנטים שבאו... בסדר, תכניס אותם. אפשר להיכנס. אז ככה, זאת גבריאלה, נכנסה להיריון לא רצוני ובאה לעשות קרדה. עכשיו לא פגיש. זה ניתוח פשוט שנעשה בהרדמה מלאה, הוא לא עורך הרבה זמן, תוך שעתיים שלוש, כבר תתאושש לחלוטין ותצא כמו חדשה. תתקרבו לדוקטור כהן והוא כבר הסביר. דוקטור, סיימנו את הפעולה? אני סיימתי. אפשר לנתק אותה, דוקטור? פוס. תודה. הבנו? כן. 100%. תודה. הצלחה. עכשיו את שומעת? או. את יודעת ששוב לא סגרת מזגן הבוקר? סליחה. נו, מה יהיה, תגידי לי? עוד פעם אני צריכה להזכיר לך? את כבר ילדה גדולה. טוב, אמא. כתב ברכה. אני אכתוב. אז תכתבי. אני אומרת לך שאני אכתוב, אז אני אכתוב. יש צלצול, אני צריכה ללכת. טוב, ממוש, אוהבת אותך, ביי. ביי. בסדר, להתראות. כן, חמודה. אני הולכת? אני צריכה שתעשי פיפי לפני. אבל אין לי. הלו? כן. אני שולחת לך, אני שולחת. אוקיי, איזה קובץ?
לא מצליחה, אז תשימי את העצים מתחת למים.